פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמינית שנת תשע"ו, נקרא בשבת גם פסוקים בפרשת חוקת, פרשת פרה, הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. בשנים עברו דיברנו בהרחבה גדולה על עניין פרה אדומה, והיום היינו רוצים בעזרת השם לעסוק בנושא אחד בפרשה. הנושא הוא הסתלקותם של נדב ואביהו, אבל עד שנגיע לביאור העניין עלינו להקדים כמה הקדמות כדי לבסס את הרעיון. הפרשה פותחת: ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומר רש"י: ויהי ביום השמיני, שמיני למילואים הוא, ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום ונטל 10 עטרות השנויות בסדר עולם. אומר רש"י: יום השמיני זה ראש חודש ניסן, ביום הזה הוקם המשכן, באותו יום אירעו בו 10 דברים. איזה דברים? רש"י לא מביא, אבל זו גמרא במסכת שבת, דף פ"ז עמוד ב'. ויהי בחודש הראשון בשנה השנית, באחד לחודש הוקם המשכן. תנא, אומרת הגמרא, אותו היום נטל 10 עטרות, ראשון למעשה בראשית, שאחד בשבת היה. חנוכת המשכן הייתה ביום ראשון. ראשון לנשיאים, להקרבת הנשיאים לחנוכת הבית. ראשון לכהונה, אותו יום שמיני למילואים, נעשתה העבודה באהרון ובבניו, עד עכשיו הייתה עבודה בבחורות, מכאן העבודה היא בכהנים. ראשון לעבודה, לסדר עבודת ציבור, תמידין ושאר קורבנות, הכוונה לכל הקורבנות שהן קורבנות ציבור. ראשון לירידת האש, ותצא אש מלפני השם ותאכל על המזבח. ראשון לאכילת קודשים, ראשון לשכון בישראל, השכינה ירדה. ראשון לברך את ישראל, פעם ראשונה שנערכה ברכת כהנים. ראשון לאיסור במות, מכאן ואילך אסור להקריב בבמה, רק בפתח אוהל מועד. וראשון לחודשים, ראש חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואותו יום נטל 10 עטרות. שיחה בפני עצמה לבאר למה הגמרא חוזרת 10 פעמים על המילה ראשון. אפשר לומר פעם אחת ראשון, ראשון למעשה בראשית, ולהמשיך הלאה לנשיאים, לכהונה, לעבודה, לירידת האש. למה צריכים לחזור 10 פעמים על המילה ראשון? זה נושא בפני עצמו שצריך ביאור, ועוד נזכה בעזרת השם, עוד נעסוק בזה. היום הזה, אומרים חז"ל בגמרא במסכת מגילה, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כך אומרת הגמרא. הגמרא דנה שם עם המילה ויהי מסמלת צער, והמילה ויהי מסמלת שמחה. אומרת הגמרא: ויהי ביום השמיני, תנא, אותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כתיב הכה, ויהי ביום השמיני, וכתיב התם, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. מכאן אומרים חז"ל, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. בשיר השירים מביא שלמה המלך כמה וכמה פסוקים שעוסקים בחנוכת המשכן. הפסוק הראשון: צנע וראנה בנות ציון,
בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. על מי הפסוק הזה מדבר? אומרים חז"ל, המלך שלמה זה כינוי לקדוש ברוך הוא, מלך שהשלום שלו. ביום חתונתו, המלך שלמה זה הקדוש ברוך הוא, בעטרה שיתרה לו אמו זה כנסת ישראל. ביום חתונתו זה יום קבלת התורה, וביום שמחת ליבו זה השמיני למילואים. אומר המדרש, מעולם לא מצאנו שבת שבע עשתה לשלמה המלך עטרה. אז מה פירוש הדבר בעטרה שיתרה לו אמו? לא מצאנו, אומר המדרש בשיר השירים, שבת שבע עשתה לשלמה עטרה, אלא למה הכוונה? אומרים חז"ל, האמא אין הכוונה לבת שבע, האמא הכוונה לכנסת ישראל. ובעטרה שיתרה לו אמו זה הקישוטים שעשו עם ישראל לקדוש ברוך הוא במשכן, שנאמר בתכלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש. עם ישראל קישט את המשכן, והקישוטים של המשכן זה בעטרה שיתרה לו אמו. עד כאן דברי חז"ל. פסוק נוסף שמדבר בשיר השירים על עניין חנוכת המשכן מופיע בשיר השירים פרק ו' פסוק ב'. דודי ירד לגנו לערוגות הבושם. אומרים חז"ל, דודי זה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו זה המשכן, לערוגות הבושם זה המקום שבו עתידים להקטיר לפניו קטורת. שוב המקום, שלמה המלך מציין את הייחודיות של ירידת הקדוש ברוך הוא בחנוכת המשכן. שני פסוקים נוספים שחז"ל דורשים אותם על חנוכת המשכן. האחד הפסוק האחרון בפרק ד', ואחריו הפסוק הראשון בפרק ה'. אורי צפון ובואי תימן, הפיכי גני יזלו בסמיו, יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מגדיו. הפסוק הבא, באתי לגני אחותי כלה, אריתי מורי עם בשמי, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי יני עם חלבי, אכלו רעים, שתו ושחרו דודים. אני מקריא דרשת חז"ל. אומרים חז"ל, הפסוק, שני הפסוקים הללו מדברים על חנוכת המשכן. אורי צפון, זו העולה הנשחטת בצפון. ובואי תימן, אלו השלמים הנשחטים בדרום. הפיכי גני, זה אוהל מועד, דודי ירד לגנו. יזלו בסמיו, זה קטורת הסמים. יבוא דודי לגנו, זו השכינה, ויאכל פרי מגדיו, אלו הקורבנות. באתי לגני אחותי כלה, זה יום השמיני למילואים. אריתי מורי עם בשמי, זה הקטורת. אכלתי יערי עם דבשי, אלו איברי העולה. שתיתי יני עם חלבי, אלו נסכים. איכלו רעים, זה משה ואהרון. שתו ושחרו דודים, זו כנסת ישראל. במקום אחר אפשר למצוא את אותו דרשה עם תוספת. שתו ושחרו דודים, זה נדב ואביהו. שתו ונכנסו שטויי יין למשכן. אני מביא מדרש שהזכרנו אותו לפני כמה שבועות, ואנחנו חוזרים עליו כי אנחנו נזקקים למדרש הזה. המדרש דורש על הפסוק, באתי לגני אחותי כלה, אומר המדרש, אמר רבי שמעון בן יוסניה, שלושה דברים עשו הנשיאים שלא כהוגן, וקיבלם הקדוש ברוך הוא. ביום הראשון לחנוכת המשכן, אחד הדברים שהבאנו, ראשון לנשיאים, הנשיאים הביאו את הקורבן הראשון שלהם, אחד מעשרה עטרות שנתעטר אותו יום, שקורבן הנשיאים בא באותו יום. אומר המדרש, הנשיאים עשו וקיבלו שלושה דברים שלא כהוגן. מה הם עשו? בכל מקום, אין היחיד מתנדב בקטורת. אין מושג כזה שמישהו יכול להביא תרומה של קטורת. קטורת באה מתרומות הציבור. עושים קטורת אחת בחודש אדר, עושים 300,
68 מנים למהלך כל ימות השנה. אין אפשרות להביא קטורת בתרומת יחיד. והנשיאים הביאו, כל נשיא הביא כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת. כל אחד הביא קטורת בנדבה. בכל מקום, אין היחיד מביא חטאת. אין מושג כזה שמישהו מביא חטאת, אלא אם כן יש לו חטא. הנשיאים הביאו קורבן חטאת בלי חטא. שעיר עיזים אחד לחטאת. בדרך כלל כשבן אדם יש לו חטאת יחיד שלו, הוא גם לא מביא שעיר, הוא מביא שעירה. וכאן הביאו שעיר לחטאת בלי חטא. והדבר הנוסף, אין מושג שקורבן, קורבן שאדם מביא, קורבן בשבת, קורבן יחיד. בשבת מביאים אך ורק קורבנות ציבור. הפעם היחידה שהביאו קורבן יחיד בשבת הייתה בשבת הראשונה לחנוכת המשכן. הביא נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד, הביא קורבן יחיד בשבת וקורבנו התקבל, כך מובא בדברי המדרש. אני מביא עוד שני קטעים לפני שניכנס לעומק הדברים. אומרים חז"ל, דודי ירד לגנו. אמר רבי יהושע בן לוי, להוטים היו ישראל אחר השכינה, שנאמר יבוא דודי לגנו. עם ישראל מתחנן, ריבונו של עולם תבוא כבר. למה? לפי שהיו ישראל ממתינים מחפי בחודש כסלו, שהמשכן היה מוכן והשכינה עדיין לא ירדה, ועם ישראל מתחנן יבוא דודי לגנו. אומר המדרש בשיר השירים, ישקני מנשיקות פיו. על איזה יום זה נאמר? הקרבה כל כך גדולה בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. מתי זה קרה? רבי מאיר אומר, באוהל מועד, ביום הראשון לחנוכת המשכן הייתה הקרבה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אמר רבי שמעון בן לקיש, חביב המשכן מגן עדן. אומר רבי שמעון בן לקיש, המשכן יותר חביב מגן עדן. למה? כי בגן עדן כתוב, ויתה השם אלוקים גן בעדן מקדם. קוראים לזה גן עדן. והמשכן לא קוראים לו גן עדן, קוראים לו גני. באתי לגני אחותי קלה. זה לא גן עדן, זה הגן שלי. אמר רבי שמעון בן לקיש, חביב המשכן יותר מגן עדן. אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי, באתי לגן אין כתיב כאן, אלא באתי לגני, לגינוני, למקום שהוא עיקרי מלכתחילה. וכי עיקר השכינה איננה בתחתונים? בהתחלה לא הייתה השכינה כאן למטה? והרי כתוב, וישמע את כל השם אלוקים מתהלך בגן לרוח היום. אמר רב חמא בר כהנא, הלך אין כתיב כאן, אלא מתהלך, מקפץ ועולה. פירוש הדבר שאחרי חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא סילק את שכינתו מכאן ועלה למעלה. אומרים חז"ל, העלה האדם הראשון את הקדוש ברוך הוא מגן עדן אל רקיע הראשון. בא החטא הבא של רצח הבל ועלה לרקיע השני. לאחר מכן עלה לרקיע השלישי. עד שהגיע לרקיע השביעי וישב שם. הגיעו האבות הקדושים, אומרים חז"ל, הורידו את השכינה. אברהם מ-6 ל-7, יצחק מ-7 ל-6, יצחק מ-6 ל-5, וככה עד שבא משה רבינו והוריד את השכינה לתחתונים. עד כאן דברי חז"ל במדרשים. עוד הערה אחת לפני שניכנס לעניין של נדב ואביהו. הכלי יקר, יש לו שאלה נפלאה בפתיחת הפרשה. למה כתוב ויהי ביום השמיני? למה לא כתוב ויהי באחד לחודש, בחודש הראשון, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים? למה כתוב ויהי ביום השמיני? בקורבנות הנשיאים לא כתוב ויהי המקריב ביום השני נחשון בן עמינדב למטה יהודה. מה כתוב? ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אז למה כאן אומרים ויהי ביום השמיני? למה צריך לכתוב היום השמיני? ואז אתה שואל אותי מה זה שמיני? שמיני למילואים. תכתוב ישר ויהי ביום הראשון,
בחודש הראשון, בשנה השנית, תבין מיד שהכוונה לראש חודש ניסן. כך שואל הכלי יקר שאלה נפלאה. כדי להבין את התשובה, אני אומר בקצרה, כי הוא מעריך בזה מאוד, וכבר עסקנו בזה בשנים עברו, אני רק רוצה להוציא מכאן נקודה. אומר הכלי יקר, דע לך, שהסיבה שהשכינה באה, היא באה בגלל שזה היה לאחר שבעת ימי המילואים. אחר שבעת ימי המילואים הגיע היום השמיני. ומה יש ביום הזה? אומר הכלי יקר, יסוד נפלא. השמונה הרבה יותר קדוש מהשבע. אם אתה עושה חלוקה שבין השמונה לשבע, השבע הוא יותר קדוש מהשש. כי השש הם חולין, ששת ימי המעשה, והשבע הוא קודש. אבל אם אתה שם על כף המאזניים שבע ושמונה, השמונה יותר קדוש מהשבע. למה? אומר הכלי יקר, משום כשיש לך ברית של יום השמיני, היא דוחה שבת. איך יכול להיות ששמונה דוחה שבת? כי שמונה לעומת השבע, השבע הוא חולין לעומתו. אז ממילא אתה מבין שברית מילה שהיא בשמיני דוחה שבת. אומר הכלי יקר, גם קורבן אי אפשר להקריב אותו לפני שיעברו עליו שבעה ימים. ממתי אפשר להקריב אותו לקורבן? אומרת התורה בפרשת אמור, שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן. פירוש הדבר שהשמונה הוא קדוש. אומר הכלי יקר, לכן התורה כותבת ויהי ביום השמיני, לא כמו שכתוב בקרבנו של נחשון בן עמינדב, ביום הראשון הקריב נחשון בן עמינדב, אלא היום השמיני, לומר לך שזה המיוחד ביום הזה. הוא בא לאחר שבעת ימי העבודה של משה רבנו, הגיע היום השמיני, והיום השמיני היה בו כדי לקדש יותר מכל, כי המספר שמונה יותר גבוה מהמספר שבע. אומר הכלי יקר, בוא נלמד משנה במסכת ערכין. כינור של ימות המשיח, אומרת הגמרא, יש שמונה נימים, שמונה מטרים. כינור של העתיד לבוא, יהיה כינור של עשרה נימים. אומרת הגמרא, היום, דהיינו בזמן בית המקדש, היה כינור של שבעה נימים, שנאמר, סובע שמחות את פניך, אל תקרי סובע אלא שבע. ושל ימות המשיח, שמונה, שנאמר למנצח על השמינית, של עולם הבא עשר, שנאמר עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינור. אם ככה אומר לנו הכלי יקר, שמונה זה המספר של ימות המשיח. היום של חנוכת המשכן היה ביום השמיני, מעין ימות המשיח. וכמה אתרות נטל באותו יום? עשר אתרות. עשר אתרות, אומרים לנו חז"ל, זה הכוונה מעין עולם הבא. אז היום הזה, אומר הכלי יקר, היה בו שילוב של היום השמיני, בצירוף העניין של עשר אתרות. אז זה יום שהוא בשילוב של ימות המשיח, יחד עם מעין עולם הבא. טוב, לאחר שליקטנו קצת מדברי חז"ל, בסגב היום הזה, ישקני מנשיקות פיו, הקרבה הכי גדולה, לא הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, אלא מאותו יום שנבראו בו שמיים וארץ. איזה שמחה הייתה באותו יום. באתי לגני, אומרים חז"ל, זה המקום שלו מששת ימי בראשית. היום הכי גדול שהיה בעולם מאז בריאת העולם. 2449 שנים חלפו עד שהגיע היום הזה. הקדמתי את כל ההקדמה הזאת כדי לשאול שאלה מאוד פשוטה. רבותיי, ביום הזה בחר הקדוש ברוך הוא לסיים אותו בטרגדיה. אומרת התורה בפרשת השבוע, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובי אקדש
ועל פני כל העם מכבד וידום אהרון. עד כאן הפסוקים. היום הזה הסתיים בהלוויותיהם של מספר 3 ו-4 בהנהגת עם ישראל. נדב היה מספר 3, אביהו היה מספר 4, והם הסתלקו מן העולם. רבותיי, התורה כותבת לך מה קרה. נדב ואביהו לקחו מחתה, ובמחתה שמו קטורת, הביאו איש אש מבחוץ, כמו שנקרא בפי רבותינו מן הקריים, ושמו את האש על הגחלים, שמו את האש על הקטורת, ונכנסו פנימה. על פי דברי רבנו בחיי, הם נכנסו לפני ולפנים, לקודש הקודשים. חז"ל מביאים 15 סיבות להסביר ולבאר את המילים שאומרת התורה, שהתורה מבטאת את החטא של נדב והביאו, שהם הקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ישנם בחז"ל 15 ביאורים מה פירוש הדבר אש זרה אשר לא ציווה אותם. דבר אחד לא מובן. לא מובן מדוע בחר הקדוש ברוך הוא להעניש אותם באותו יום. היום הכי גדול בשנה מבחינה זו היה ראש חודש ניסן. על המקום הם הקטירו אש זרה, על המקום הם נענשו. רבותיי, רק לפני כמה דקות הבאנו שאלת חתם סופר על דברים שהבאנו לפני כמה דקות. אומרת התורה, שלושה דברים עשו הנשיאים שלא כהוגן. מה הם עשו שלא כהוגן? הביאו קטורת בנדבה, חוץ מזה הביאו שעיר חטאת בלי חטא, ועוד דבר, עשו קורבן יחיד בשבת. שלושה דברים עשו הנשיאים שלא כהוגן, וקיבל את זה הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, אומר רש"י בשיר השירים, דע לך, אכלתי יערי עם דבשי. מה זה אכלתי יערי עם דבשי? אכלתי את יערת הדבש ביחד עם הדבש. בדרך כלל, אדם שאוכל קנה סוף, מה הוא עושה? אוכל קנה של סוכר, אוכל את הקנה, מוצץ אותו, זורק את העץ. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אכלתי יערי עם דבשי. פירוש הדבר, אכלתי את היערה עם הדבש. לא זרקתי את הקנה. בשפה שלנו, בשפה העכשווית, אומר הקדוש ברוך הוא, החלקתי פינות. פירוש הדבר, אף על פי שהנשיאים עשו דבר שלא כהוגן, והדבר שלא כהוגן מהו? שהם הלכו והביאו קטורת בנדבה. אין מושג של קטורת בנדבה. חוץ מזה, דבר נוסף, הם הביאו שעיר לחטאת בלי חטא, והקדוש ברוך הוא קיבל את זה. רבותיי, אם הוא קיבל את מה שעשו הנשיאים ולא העניש אותם באותו יום, מה הסיבה שמידת הדין הייתה מתוחה כלפי נדב ואביהו? הם גם עשו קצת יותר ממה שעשו הנשיאים. הנשיאים הביאו את הקטורת ונתנו לאהרון להקטיר, אבל אלו, נדב ואביהו, הקטירו את הקטורת בעצמם. אז למה אכלתי יערי עם דבשי טוב לנשיאים ולא טוב אל נדב ואביהו? אם הקדוש ברוך הוא כביכול מעגל פינה, הקדוש ברוך הוא אומר, העלמתי עין לכבודם של הנשיאים, אם מועילים עין לכבודם של הנשיאים להביא קטורת יחיד בנדבה, למה הוא לא הבין עין על נדב ואביהו שהביאו את שתי הקורבן, שהביאו את שתי המחטאות? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברוי. שמה? מה בגלל שמה? שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים יותר? טוב, אנחנו תכף אנחנו נראה אם זה ככה. מה רצית רבנו? מה זה משנה איך אתה אומר את זה? הסתלק זה התקללה? כן, בטח. ולקח אותה, מה זה, ברכה? הוא לקח אותה, זה מה קרה.
אוקיי, בסדר גמור, אני קיבלתי את הרעיון. טוב, אנחנו ננסה לשאול שאלה נוספת. רבותיי, על מה נתבעו נדב ואביהו? חז"ל מביאים 15 סיבות על מה נסתלקו נדב ואביהו. 15 סיבות. בין 15 הסיבות, רש"י מונה שניים, שהורו הלכה בפני משה רבם, אומר רש"י, והדבר השני שאומר רש"י, זה שנכנסו שטויי יין. אלה שני הדברים שמביא רש"י. אבל מי שיבדוק במדרשי חז"ל, ברבא, בתנחומה, בשמעוני, בתורת כהנים, ילקט את כולם, ימצא 15 סיבות למה הסתלקו נדב ואביהו. דבר אחד אנחנו יודעים, אומרים לנו רבותינו שצורת הסתלקותם מן העולם הייתה שהם נכנסו לקודש הקודשים ויצאו שני חוטים של אש מבית קודשי הקודשים לתוך חותמם של נדב ושניים לתוך חותמם של אביהו. פירוש הדבר, אם אתה רואה את היסוד הזה, אתה מבין שהתביעה העיקרית הייתה על הקטורת, לא על שהורו הלכה בפני משה רבם, ולא על שטויי יין, ולא על מחוסרי בגדים, ולא על פרועי ראש, ולא על שלא נשאו נשים. למה? כי אם אתה רואה שהאש יוצאת מבית קודשי הקודשים ונכנסת להם לתוך החותם, אתה מבין שהתביעה היא על הקטורת. למה על הקטורת? בגלל שדיברנו לפני כמה שבועות, למי שזוכר, שהקטורת מחוברת אל האף. כמו שכתוב בפרשת וזאת הברכה, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. פירוש הדבר, שאם יצאו שלהבות של אש, חדרו לתוך הפעם, סימן שהתביעה המרכזית הייתה על הקטורת. אני רוצה לשאול שאלה. חז"ל מונים אבונות שונים שהיו בנדב ואביהו. תכף אנחנו לא נתעסק בזה היום, אבל רק כדי, הבאנו שניים מרש"י. בעל הטורים מונה שישה, אבל ישנם עוד. כשחז"ל מונים אבונות בנדב ואביהו, האם המסקנה הסופית, אחרי שלמדנו את כל מדרשי חז"ל, היה בידם אבון כשהם לקח אותם הקדוש ברוך הוא, או שלא היה בידם אבון? כשהם הסתלקו מן העולם בכניסת שני שלבות של אש לתוך האף, זה היה בסיבת אבון או לא בסיבת אבון? אני בטוח שהציבור פה יגיד, ודאי שכן, אלא אם כן יש מישהו שחולק על מה שאני אומר. אם אתה אומר שהתורה כותבת לך, והסיבה שהם הסתלקו מן העולם, כי הם הקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. אם הדבר כל כך פשוט, אז למה מחפשים התנאים עוד 15 סיבות למה הם מתו? אם יש סיבה מספקת שלהקריב אש זרה לפני השם צריכים להסתלק מן העולם, אז למה צריך עוד 15 סיבות? יש לך סיבה אחת, הקריבו אש זרה לפני השם. רבותיי, אם יש כאן אבון, אני רוצה לשאול שאלה. מרן בית יוסף כותב בהלכות ראש חודש, אסור להתענות בראש חודש. הלכה? מרן בית יוסף מביא להלכה, לא מתענים בראש חודש. אותו מרן בית יוסף כותב בסימן תו קופי, שמתענים בראש חודש ניסן. למה מתענים בראש חודש ניסן? שבו הסתלקו נדב ואביהו. רבותיי, נדב ואביהו הסתלקו, אז אנחנו צריכים להתענות? הם מתו בגלל שהכניסו אש זרה, אז מה אתה צריך להתענות? אם אומר לנו מרן המחבר צריך להתענות בזין באדר, יום סילוקו של משה רבינו, נו, אני מבין. משה רבינו לא היה בו שום חטא ושום עוון, הוא לא מת, הגיע יומו, 120 שנה, אמר הקדוש ברוך הוא, זהו, השלמת את שנותיך, אתה מחזיר את נשמתך, אז אתה מתענה, יום סילוק צדיקים. אבל אם נדב ואביהו הסתלקו מן העולם,
על מה לך להתענות? אתה אומר, מקריבו אש זרה לפני השם. אם הם בחטאם מתו, אז מה אתה דורש ממני להתענות על חטאם? הם דיברו לשון הרע. רבנו, אם אתה מדבר לשון הרע, אתה מסתלק מן העולם, כל הציבור כבר היה זיכרונו לברכה. מה? הם שניהם דיברו לשון הרע, ולכן מה? כל מי שמדבר לשון הרע מת. אני שואל אותך, כל מי שמדבר לשון הרע מת? אז בסדר, אז בלשון הרע יש כפרת עוונות, מבקשים סליחה ומקבלים קבלות, לא מתים על עוון לשון הרע. עוון לשון הרע זה לא סיבה למות. הקטרת אש קטורת זרה לפני השם זה סיבה למות. אחד שנכנס לעבודה שעושה משהו שלא כהוגן, סיבה שהוא מת. ידוע לכולם שדווקא בקטורת, כל אלה ששינו ממה שעושים ביום הכיפורים, ובמקום לשים את הקטורת על הגחלים, היו עושים את זה מבחוץ, כל אלה הצדו כי מה היו עושים, היו מתים בתוך קודש הקודשים, זה סיבה למות. נכון. כן, אני לא חולק על זה. אני לא חולק, כי משה רבינו אומר גדולים ממני ממך. אבל אני שואל, אם המיטה שלהם הייתה באבון, אז מה לך להתענות על זה? אם הם מתו בלי אבונות, סילוק צדיקים, אתה מתענה. אבל בכלל צריך להבין למה צריך להתענות בסילוק צדיקים. אבל נגיד, אבל אם הם מתו באבונם, לכאורה, אני רק שואל שאלה בלכאורה, אם הם מתו באבונם, למה אתה צריך להתענות על אבון שלהם? זאת לא סיבה שאתה תתענה על אבון שלהם. כן, זה מושג כללי. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, זה מושג כללי. אבל כשאחד מת באבון, אז אין לך סיבה להתענות. הוא מת באבונו, הוא נלקח בגלל האבון שלו. זה לא אבון שלהם, אלא? אתה רוצה לומר קורבנות ציבור? לא, כאילו, הם היו צריכים לעשות את זה. כן. טוב, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. ביום הכיפורים, כך מביא הזוהר הקדוש בפרשת אחרי מות, ביום הכיפורים, אומר הזוהר, בשעה שקוראים בתורה פרשת אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, קריאת יום הכיפורים בבוקר, אומר הזוהר, כל מי שמוריד דמעות על פטירתם של נדב ואביהו, מובטח לו שלא ימותו בניו על פניו בחייו. כמו שאהרון מתו בניו על פניו בחייו, אומר הזוהר, אם אתה תבכה ביום כיפור, לא בגלל שהבטן מקרקרת, אלא תבכה בגלל שנדב ואביהו הסתלקו מן העולם, מובטח לך שלא ימותו בניך על פניך בחייך. לא מוות בעריסה ולא חס וחלילה כל סוג מוות אחר. אתה תמות לזקנה ושיבה בעזרת השם בגיל 118, והילדים שלך ימותו לא בחייך, אלא אחרי שאתה תסתלק מן העולם. הבטחה של הזוהר. רבותיי, אפשר להבטיח דבר כזה אם הם מתו, מתו בגלל אבונות? מה? אם אדם מוריד מעוד הצדיק, זה סגולה שבנה וימותו בחייך. איפה מצאת את הסגולה? זה ידוע. הרב. מי שמוריד מעוד הצדיקים. הרב, אני הייתי בגיל 12, אולי 11. שני הלחיים האלה חטפו שני סתירות ממורה זיכרונו לברכה. בבית ספר שלמדתי, ושאל שאלה, הוא שאל אותי, עניתי תשובה, ואז המורה שאל, מאיפה אתה לוקח את זה? ואני ילד תמים קטן בן 10-11, הוא אומר לו, מהמוח שלי. לא עניתי לו ידוע, אלא אמרתי לו, מהמוח שלי. הוא קרא לי עד אליו, טח, טח, שני סתירות ככה. ככה, אתה יודע, אתה חוטף בצי העוצמה, הייתי בטוח שהוא הולך לתת לי טופי. לא התכוננתי, אם הייתי חושב, הייתי עושה ככה. לא התכוננתי. ואז חזרתי למקום מבויש ושאלתי ככה מהידיים, מה עשיתי? הוא אמר, תשמע, אני רוצה שתזכור לכל החיים. אל תגיד דבר מהפה שלך אם אין לו מקור. אפילו לחסידה יש מקור. סליחה,
אלה המילים שהוא אמר לי בגיל 11. הדבר אחד הוא הצליח. כל דבר אני מחפש מקור. תמיד אני חושב הוא בא מאחורה. טוב. אז זהו, ידוע, אין ידוע. אנחנו מחפשים מקורות לכל דבר. זוהר אומר, יביא כתוב, יביא כתוב. אנחנו אומרים בערבית מכתוב. כתוב, יש. אומר הזוהר הקדוש, מי שמוריד דמעות על נדב ואביהו, מובטח לו. הוא לא אומר את זה על משהו אחר. זה מה שמצאתי. יביא משהו אחר, בעזרת השם, בשבוע הבא נצטט את זה בשמחה. בכל אופן, אלה הדברים. אם אתה אומר שאמתו בלי אבון, אם אמתו בלי אבון, אז אתה מבין שאתה מתפלל עליהם ביום כיפורים. אם אמתו באבונם, על מה אתה מבקש עליהם ביום הכיפורים? שאלה נוספת, רבותיי. מעולם לא שמענו אנשים שיושבים שבעה לפני שהם מתים. שמעתם פעם דבר כזה, מישהו יושב שבעה לפני שהוא מת? אדם מתיישב שבעה, לא, למה אתה יושב שבעה? אני הולך למות. מתי הולך למות? אלה שירשו אותך, הם ישבו שבעה. מה אתה הולך לשבת שבעה? הבני אדם היחידים שישבו שבעה עוד לפני שבן אדם מת, לפני שבן אדם מת, היה אהרון וארבעת הבנים שלו. אומר הילקוט מדרש תנחומה, פרשת השבוע. אומר המדרש, ויהי ביום השמיני, פרשה קודמת, מה כתוב סוף פרשת צו, ומפתח אוהל מועד תשבו שבעת ימים. למה צריכים לשבת שבעת ימים? וכתוב, מפתח אוהל מועד לא תשאו שבעת ימים. למה? אני מקריא מדרש תנחומה, מקורו גם בירושלמי במועד קטן. אמר להם משה לאהרון ולבניו, שמרו אבלות שבעת ימים, עד שלא יגיע בכם. תשמרו שיבה, כדי שלא יפגע בכם. ושמרתם את משמרת השם, שכך שמר הקדוש ברוך הוא שבעת ימי אבלות, עד שלא הביא את המבול. וכן הוא אומר לאהרון ולבניו, כשם שיתאבל הקדוש ברוך הוא על עולמו, עד שלא הביא את המבול, אף אתם שמרו ימי אבל עד שלא יגיע בכם. היו משמרים שבעת ימי אבלות ולא יודעים מה משמרים. שמעתם בהיסטוריה דבר כזה? בני אדם יושבים שבעה, לא יודע אם עם ישראל ניחם אותם, אין לי מושג. אהרון וארבעת הבנים שלו יושבים שבעה, למה? אומר משה, אני לא יודע, כך אמר לי הקדוש ברוך הוא. גם הוא התאבל שבעה ימים על המבול. הוא התאבל על המבול, אז מה אנחנו צריכים לשבת שבעה? כך אמר לי הקדוש ברוך הוא, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, פה אתם יושבים, אתם מתאבלים. פלא מופלא, לא היה עוד דבר כזה בהיסטוריה, לא היה. שהתאבלו לפני שהאדם נפטר, מתאבלים. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים לנסות ולהבין מה מונח כאן. אנחנו לא הולכים להסביר כל קטע, מה היה החטא, מה זה פירוש הדבר, נכנסו פועי ראש, מה פירוש הדבר נכנסו בלי בגדים? מה פירוש הדבר נכנסו בלי רחיצת ידיים ורגליים? מה פירוש הדבר שהלכו אחרי משה ואהרון ואמרו מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג את הדור? מה פשוטם של דברים? איך אפשר להבין את הדבר הזה? מה זה הורו הלכה בפני משה רבם? מה פירוש הדבר שטויי יין נכנסו? עדיין לא נאמר הציווי בכלל. מה התביעה עליהם? כל זה שאלות על גבי שאלות שכל אחד מהם צריך להסביר. הם לא רצו להתחתן, הם אמרו שאף אישה לא מתאימה להם, גם לא היו להם ילדים ובנים לא היו להם. רשימה שלמה שחז"ל מביאים סיבה על גבי סיבה. רבותיי, הדבר הזה הוא פלא בפני עצמו. כי הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שאסור לחפש עבירות לא על אחיו ולא על מנשה ולא על ירובם בנבט. מה שכתוב כתוב, אל תחפש יותר, אומרת הגמרא. אומר מר ברי דרבינה לברי, אמר מר ברבינה לבן שלו, בכולו לא תפיס למדרש, לבא מבלעם הרשע, אל תחפש אבונות על מנשה המלך, אל תחפש אבונות על ירובם בנבט. אם עליהם שגרמו לכך שבית המקדש נחרב, מנשה שהעמיד צלם בהיכל, עליו אומרים, אל תחפש עליו עבירות, אז על מי מחפשים עבירות? על נדב ואביהו. על נדב ואביהו אתה מחפש עבירות.
התורה כותבת לך מפורש, הקריבו עשרה אשר לא ציווה אותם. מה אתה מחפש עוד עבירות? כתוב מפורש, הקריבו עשרה, אז כתוב. אומרים לא, נכנסו שטויי יין, נכנסו אורו הלכה, בלי בגדים. בשביל מה כתוב לך מפורש, עשרה אשר לא ציווה אותם, כתוב מפורש. אז ירובעם בן נבט, אל תחפש עבירות. מנשה, אל תחפש עבירות. איפה תחפש עבירות? אצל נדב ואביהו, בקדושים האלה שלוש וארבע בהנהגת עם ישראל. טוב, בא התז בספרו דברי דוד ואומר שלחזל הייתה שאלה. התורה כותבת לכאורה מילים מיותרות. מה אומרת התורה? אומרת התורה, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. יש כאן פעמיים מוות. פעם אחת כתוב ותאכל אותם, ופעם אחת כתוב וימותו לפני השם. אם כתוב שהאש אכלה אותם, אז ודאי שהם מתו. למה אתה צריך לחזור על זה עוד פעם? כתוב שהאש אכלה אותם, זה מספיק. למה כתוב ותאכל אותם וימותו? סימן שהיו כאן שתי דברים. היה כאן סיבה אחת שהאש הייתה צריכה לאכול אותם, והייתה כאן סיבה נוספת שהם מתו לפני השם. לכן באים חזל לחפש על מה הם מתו לפני השם. היה אבון אחד, שהאבון הזה הוא נקודה אחת של אכילה, ותאכל אותם האש, והסיבה השנייה שהייתה כאן, זה לא אכילה לפני השם, אלא כתוב וימותו לפני השם. אז באו לחפש מה הסיבה שהם מתו לפני השם. עד כאן דברי התז. בספר אמר נקה של רבנו עובדיה מברטנורה, הוא מביא סיבה אחרת, מה פתאום מחפשים. כי התורה אומרת שאם הקריבו אש זרה, אז כתוב לך שהאש הייתה זרה. אז למה צריך לכתוב אשר לא ציווה אותם? משמע שהיו כאן שני דברים. הייתה כאן אש זרה, זה נקודה אחת, ונקודה נוספת אשר לא ציווה אותם. לכן באים לחפש מה זה לא ציווה אותם. אש זרה מובן. אז למה התורה צריכה לומר אשר לא ציווה אותם? אומרים חז"ל, מכאן שהורו הלכה בפני משה רבן, מכאן שנכנסו בלי בגדים, כי הציווי לעבוד עם בגדים, אז הדרשות תחפש מה זה אשר לא ציווה אותם. טוב, אלה הדברים שמביאים התז ואמר נקה. בא שפתי חכמים ושואל שאלה עצומה. רש"י בפרק י' אומר רש"י שמשה רבינו מצווה את אלעזר ואיתמר בניו הנותרים. שואל רש"י, מה זה בניו הנותרים? בניו, מה זה הנותרים? אומרים חז"ל, הנותרים, משום שגם עליהם הייתה הגזרה שימותו בחטא העגל. הייתה גזרה על אהרון הכהן באבון עשיית העגל, שכל ארבעת הילדים שלו ימותו. שנאמר בפסוק, ובאהרון התענף השם מאוד להשמידו. והשמדה, אומר רש"י, זה כילוי בנים. ומשה רבינו התפלל עליו, ותפילה עשתה מחצה, ולכן מתו לו רק שתי בנים ולא ארבע. שואל שפתי חכמים, אם מתו שתיים ולא ארבע, כי משה התפלל, אז למה נדב ואביהו מתו? למה לא מתו אלעזר ואיתמר? הרי אלעזר ואיתמר היו פחות במדרגה מאשר נדב ואביהו. אז אם אתה אומר שהם עשו עבירה, מובן, אבל אם אתה אומר רק בגלל חטא העגל, אז חטא העגל יש לך עוד שתיים, שימותו אלעזר ואיתמר. אומר שפתי חכמים, לכן חז"ל אומרים לנו שחוץ מהעגל היה כאן עוד סיבות. היה כאן סיבה שהורו הלכה בפני משה רבם, שנכנסו שטויי יין. חז"ל מחפשים סיבה למה הם נלקחו ולא נלקחו אלעזר ואיתמר. כך אומר שפתי חכמים. מה? גם אש זרה. אש זרה זה אבון אחד. איזה שאלה? כתוב אש זרה, במפורש. נכון, אז הוא אומר אש זרה, לא, הוא אומר שחז"ל מחפשים, יש לך את התירוץ של התז ואמר נקה. בשביל זה הם מחפשים את העבירות הנוספות, כי התורה כותבת דברים נוספים. אש זרה, אשר לא ציווה אותה. מספיק לכתוב אש זרה אם רק זה האבון. למה כתוב אשר לא ציווה אותה? סימן שהיו כאן עבירות נוספות. אומר רק לי, שואל שפתי חכמים, בשביל מה אתה צריך את זה? הם היו צריכים למות בגלל חטא העגל. חטא העגל ציבה להמית אותם. אומר שפתי חכמים, בגלל חטא העגל לא צריכים למות נדב ואביהו, למה לא אלעזר ואיתמר?
אומר, לא, בגלל שהיה להם עבירות של עזרה, והיה להם עבירות של שטויי יין, והיה להם עבירות של מחוסרי בגדים, לכן הם מתו, ולא מתו אל עזר ואיתמר. טוב, עד כאן דברי השפתי חכמים. אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס לביאור נפלא ביותר של הספר אוזניים לתורה, אבל כדי להסביר אותו צריכים להקדים הקדמה. בפרשת משפטים אומרת התורה, לאחר מעמד הר סיני מבקשים הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו להזהיר את עם ישראל, אזהרה שלא יעיזו להתקרב להר סיני, פן יהרסו אל השם ונפל ממנו רב. אוי ואבוי למי שיתקרב להר. אבל כרטיסי כניסה להר קיבלו 74 אנשים. ואל משה אמר, עלה אליי ההרה, אתה ואהרון, נדב, אביהו ו70 מזקני ישראל. קיבלו כרטיסי כניסה 74 אנשים. אומרים חז"ל, משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, נדב מחיצה לעצמו, אביהו מחיצה לעצמו, ו70 סכנים מחיצה לעצמם. 74 אנשים עולים. אומרת התורה בפרשת משפטים, ולאצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוקים, ויאכלו וישתו. אם כתוב ולאצילי בני ישראל לא שלח ידו, אומר רש"י מכאן, שהיו ראויים לשלוח בהם יד. היה מגיע להם עונש מוות. למה לא שלח ידו? על מה מגיע להם עונש מוות? אומרת התורה, כי ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. שואל המדרש, אומר רבי יהושע, וכי כילורין עולות עמהם מסיני? מה זה ויאכלו וישתו? הם עלו להר עם סנדוויצ'ים? יש שם קיוסק? מה זה ויאכלו וישתו? עולים למעמד הר סיני 74 מוזמנים. מה, הם לקחו איתם שקית עם שני סינדוויצ'ים עם טונה, בורא מיני מזונות וטרופית? מה זה? עלו להר ויאכלו וישתו. מה, יש שם קיוסק? מה אכלו ושתו? עולים למעמד הר סיני, מישהו לקח איתו עוגת גבינה בשקית? מה זה ויאכלו וישתו? אומר המדרש, לא, חס וחלילה. אלא מה? מלמד שזנו עיניהם מן השכינה ויחזו את האלוקים כאדם שמביט בחברו מתוך מאכל ומשתה. חס וחלילה, אף אחד לא אכל ושתה. אלא מה? ברגע שאדם רואה שכינה, אתה יודע מה עושים? פרשת השבוע, שירדה אש מן השמיים ואכלה את הקורבנות, מה אומרת התורה? ותצא אש מלפני השם ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים. מה כתוב בפסוק? ויער כל העם וירונו ויפלו על פניהם. ראו את השכינה יורדת, נמצאים בעם ישראל 600,000 איש. מה הם עושים כולם? בבת אחת, בלי הודעה מוקדמת, כולם על הפנים. למה? שכינה. שכינה באה. משה רבינו בפעם הראשונה שראה שכינה, מה עשה? ויסתר משה פניו כי ירא מיביט אל האלוקים. קדוש ברוך הוא קורא לו, אומר, שכינה! מיד סוגר את העיניים. עומדים 72 איש, חוץ ממשה ואהרון, השכינה יורדת על הר סיני, במקום לחסות את הפנים, במקום ליפול על הרצפה, מה הם עושים? ויחזו את האלוקים, ויאכלו וישתו. מילא אומר, תיפול על הרצפה מרוב פחד, תחסה את הפנים. הוא מסתכל, הוא בכלל לא מרגיש פחד ומורא. הוא כאילו יושב עם החבר שלו בארוחת צהריים. והיה נדמה המבט שהם מסתכלים כאילו באמצע ארוחה. אז מה הייתה התביעה עליהם? איך אתם מסוגלים בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לעם ישראל לעמוד ולהסתכל על הקדוש ברוך הוא? משה רבינו בחיר הנביאים ויסתר משה פניו. אתם לא מכסים? אומר המדרש, אומר רב תנחומה, מלמד שפרו את ראשיהם וגסו ליבם וזנו עיניהם מן השכינה. אומרים המפרשים, הם ראו את השכינה ולא כופפו את קומתם, לא התכופפו בכלל, עמדו מסתכלים על השכינה, רגיל.
אומר המדרש תנחום הישן, אותו דבר במדרש אגדה. אומרים חזל, רבותינו אומרים, בשביל שזנו עיניהם מן השכינה, אמרו, לא כך עשה משה שהלך לרקיע והביט בשכינה, ולא נצרח לו לאכילה ולא לשתייה. אף אנו, כיוון שאנו מביטים בשכינה, אין אנו צריכים לא אכילה ולא שתייה. אמרו, משה רבינו עלה למרום, היה שם 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. איך יכול להיות שבן תמותה 40 יום ו-40 לילה לא אוכל ולא קורה לו כלום? איך יכול להיות? ממה הוא נהנה הגוף? הגוף נהנה מדבר שנקרא זיו השכינה. מי שנהנה מזיו השכינה לא צריך אוכל. אמרו נדב ואביהו, אנחנו נסתכל על השכינה ולא נצטרך לאכול. אומר המדרש, אבל זה לא קרה. מה קרה? ויוכלו וישתו, הם נזקקו לאוכל. פירוש הדבר שזה שהביטו פניהם בשכינה לא עצר להם להסתלק מן האוכל, ונצטרכו לאכול ולשתות. עד כאן דברי המדרשים. רבותיי, בא המדרש ושואל שאלה עצומה. 4 פעמים נאמר בתורה שנדב ואביהו מתו. אחד בפרשת שמיני, אחד בפרשת אחרמות, אחד בפרשת במדבר, אחד בפרשת פנחס, ואחד בספר דברי הימים. בתורה 4 פעמים כתוב שנדב ואביהו מתו. ובכל מקום מזכיר סרחונם. אומרים חז"ל, בכל מקום הוא כותב, בהקריבם אש זרה. למה? שלא תגיד היה משהו אחר. זה מה שהיה, בהקריבם אש זרה. אומרים חז"ל, אבל תראה מה כתוב פרשת במדבר. וימת נדב ואביהו לפני השם במדבר סיני. אומר רבי מאיר, וכי במדבר מתו? באוהל מועד הם מתו. למה כתוב וימת נדב ואביהו לפני השם במדבר סיני? וימת נדב ואביהו לפני השם באוהל מועד. למה במדבר סיני? אומר רבי מאיר, מהר סיני נטלו אפופסין שלהם למיטה. הם לקחו את החובה למות, אתה יודע ממתי הם חייבים מיטה? הם חייבים מיטה ממעמד הר סיני. לכן כתוב, וימת נדב ואביהו לפני השם במדבר סיני. למה מדבר סיני? משם הם לקחו את החובה. משל למלך, שהמשיא את ביתו, ונמצא בשושבינה דבר של שמצה. המלך ייתן את הבת שלו, ואחד המלווים של הבת שלו, הוא מצא שיש לה איזה סירחון, איזה עבירה נוראה. אמר, אם אני הורגו עכשיו, אם אני ארוג את השושבין עכשיו, אני מערכב את שמחת ביתי, החתונה תתבטל. כולם יהיו עסוקים בלוויה, החתונה תתבטל. אלא, למחר שמחתי בא, יבוא שמחה אחרת, שם אני אעשה חשבון. מוטב שמחתי ולא שמחת ביתי. מה זה שמחתי ולא שמחת ביתי? כך אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני הורגם עכשיו, אני מערבב שמחת ביתי את קבלת התורה. למחר שמחתי בא, באתי לגני אחותי קלה, יבואו לגן, זה השמחה שלי, כי אני בא לבית שלי. כאן אני אפרע מהם, מנדב ואביהו. רבותיי, למה? למה זה צריך להיות ביום שמחתי? זה לא יכול להיות סתם באמצע השבוע. 70 זקנים, מתי מתו? מתי מתו 70 זקנים? מתי מתו 70 זקנים? הלו? אף אחד לא בבית? 70 זקנים! חור. זה לא מה שרשי אומר, אבל אתה צודק. כתוב במדרש שבשעה שבאו הערב רב לארון הכהן ולחור, חור לא נתן, אז במדרש כתוב שהם הרגו את חור ואת 70 זקנים. זה כתוב במדרש, רשי לא אומר את זה. רשי מביא בפרשת במשפוטים, אומר רשי ש70 הסנהדרין מתו במתעוננים, כך כותב רשי, במתעוננים. אז אם אלה מתו במתעוננים, או על פי המדרש מתו בחור, בערב רב, אז למה לא מתו נדב ואביהו שם ב-17 בתמוז? למה לא מתו יחד עם המתעוננים? למה צריכים להפריד את נדב ואביהו מ-70 הזקנים? משמע ש-70 זקנים צריכים למות ביום שמחה.
על זה נדב ואביהו צריכים למות, ביום שמחתו של הקדוש ברוך הוא. ושבעים זקנים צריכים למות בעגל או במתוננים. מפרידים אותם. למה? למה חייב להיות שנדב ואביהו צריכים למות דווקא ביום הזה? אומר הקדוש ברוך הוא, ביום שמחת ביתי. לא, ביום שמחתי באתי לגני אחותי קלה, ביום הזה אני ארוג אותם. מה קרה? ביום הזה אומר הקדוש ברוך הוא, אכלתי יערים דבשי, אני מחליק את הקטורת של הנשיאים, את הקטורת של נדב ואביהו, כאן אני אסגור חשבון. למה? מה מידת הדין מתוחה עליהם דווקא באותו יום? מה יש? כדי להבין את יסודם של דברים, קודם בוא נאמר את הפירוש הנפלא של המגיד מדובנה. אמרנו אותו לפני שנים רבות, אבל נחזור עליו, כי עכשיו אנחנו מדברים על פטירת נדב ואביהו. הוא אומר פירוש נפלא ביותר. אומר המגיד מדובנה משל למלך שבנה עיר למיליונרים, עיר מה שנקרא כל ההוויות של העולם הזה הכי יפות שיש בעולם. בנה המלך עיר כזאת. נו, מי גר בה? רק הטייקונים, המיליונרים, החוליגרחים, אני יודע, כל אלה שהם שווים מיליונים, מיליארדים. נו, אתם יודעים איזה עיר בנו? אין שם אופנועים, אין שם מכוניות, הכל מתחת לפני הקרקע. רכבת קלה מתחת לפני הקרקע. מכוניות מיטה, אין חוט חשמל אחד. שום דבר. הכל ירוק. דשא, עצים, אגמים, מגרשי טניס. הכל ירוק מול העיניים. אתה פותח את החלון, אין רע של רכב, אין צפצוף, רק יוצא ציפורים. הכי יפה בעולם. אמר המלך, אם זה המקום הכי יפה בעולם, זה חייב להיות המקום הכי בריא בעולם. אם הכל ירוק, זה צריך להיות גם הכי בריא. הוא בנה בית חולים והביא לבית חולים הזה את כל הרופאים מספר אחד בעולם. אחד. היה רופא פנימי אחד. אני יודע איפה, בבוסטון. אני שאל את הרופא, תגיד, כמה אתה מקבל לחודש פה בבוסטון? אמר לו, אני מקבל לחודש, אני מקבל פה 300 אלף דולר. אמר לו, עזוב, אני משלש לך את המשכורת. תבוא אצלנו מיליון דולר. מיליון דולר לחודש אתה מקבל, תבוא אצלנו. תדאג שאנשים יחיו בריאים ושלמים עד גיל 120. של מיליון דולר, למה לא? אמר שלום, הגיע. נו, עושים לו קבלת פנים, אומר המגיד מדובנה. כולם באים, כל השרים, כל חברי הממשלה, ראש העיר, ממלא מקום, כולם באים לטקס. הרופא הגיע, נאמבר 1 בעולם. עומדים קבלת פנים, כולם מדברים, יושבים להקה של שרים. פתאום שר אחד אומר לחבר שלו, הלו, ג'רי, מה קרה? אומר, יש לי לחצים, יש לי לחצים בחזה. הוא אומר, מה, זה פעם ראשונה? אומר, כן, אני גם מזיע, אני מרגיש מזיע. וואו, אומר, זה, קראתי זה התקף לב. נו, מה יעשו? יצלצלו לאצולה? אין אצולה, אצולה באים עם אופנועים. אין אופנועים, זה רק מתחת לאדמה. ניגשים לרופא, הלו, דוקטור! אומר, כן, ההוא יש לו לחצים, מתחיל להזיע. רץ מהר אליו, מסתכל אליו, אומר, כן, הנה, זה התקף לב, ממש התקף. משכיב אותו ברצפה, מתחיל לעשות לו על הלב, עיסוי, חזק, הופ, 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 הופ. אחרי רבע שעה, חרחור אחרון, ויוצא נשמו סוי, באחד, זהו, איננו. לא בית חולים, לא דוקטור, זה, שום דבר לא עוזר, שום דבר. נו, כל האנשים שם אמרו, וואלה, הביא המלך מיליון דולר דוקטור. על הרגע שבא, כל הצולה מתחיל, יודע לחבר לחשמל, לתת כמה זומבות שיקפוץ באוויר, וחוזר לחיים. נו, וזה הגויסה צילגר, מיליון דולר, עושה אופ אופ אופ, לא מצליח. נו, אז מה שווה כל הדוקטור הזה? נו, אז כולם, כמובן, ועדת חקירה ממלכתית, מה זה, מה? אחרי שפינו את הגופה, עלה הדוקטור לדבר. אמר הדוקטור, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, חס וחלילה צר לי על פטירתו של כל אדם. בעיקר אם זה שר בכיר בממשלה. אבל אני רוצה להגיד לכם שבסך הכל
טוב שהוא מת. למה? כי קיבלתי את העיתונים של היום בבוקר, שאתם מוצאים פה, הגיע הרופא שכל נתיניו חיים עד 120 שנה בבריאות איתנה. אמרתי לעצמי, אוי ואבוי, אם אנשים חושבים שאני יכול לרפות כל דבר, ואנשים חיים 120 שנה. אני אומר, יכול להתנהג איתכם בסדר ולהדריך אתכם איך לחיות טוב 120 שנה. אתם תבואו פעם בחודשיים, אני אבדוק לכם לחץ דם, אני אבדוק לכם בדיקות דם, אני אראה שאין לכם קולסטרול, אין לכם קלציום, לא סוכר, לא מלח, לא פפר, לא פפריקה, נבדוק אם הכל בסדר, שאתם לא יצרנים של אבנים ובלוקים וחול וחצץ, כל אחד מכם קבלן בפני עצמו. אני אבדוק מה יש לכם, מה אין לכם. אבל אני אומר, אם חשבתם שאני בא לפה, ואתם תוכלו לאכול את כל הקולסטרול שבעולם, תשתו שמן, תעשו כל דבר סופגניות, תאכלו לי כל השנה סופגניות, אומר, זה לא עובד ככה. טוב שהוא מת, עכשיו תדעו, אני לוקח אחריות רק ממי שאני מטפל בו, מאלף ועטף. עם מי שבא אליי כל חודש, אני לוקח אחריות לרפואתו. אבל אחד שיעשה מה שהוא רוצה בבית, ויגיד, יש לי דוקטור, הכל בסדר, על זה אני לא אחראי. אומר המגיד מדובנה, שנבנה המשכן, אנשים אמרו, אוה, יש משכן. אז מה יש אם יש משכן? כל עבירה שנעשה, אפשר להביא קורבן והתכפר. אמר הקדוש ברוך הוא, שלא תחשבו, שמידת הדין ירדה במילימטר אחד, מידת הדין תהיה במלוא תוקפה למי שיתנהג שלא כראוי. ולכן דווקא ביום הזה, כדי להביא מורה ופחד בעם ישראל, לקח הקדוש ברוך הוא נדב ואביהו. דברי המגיד מדובנה. רבותיי, אני רוצה לומר תירוץ נפלא שאומר הספר אוזניים לתורה. כמובן שלהגיד את זה צריכים כתפיים רחבות מאוד. אבל את כל דבריו הוא תומך במדרשים, הכל יש לו מקור. אין דבר שהוא אומר מעצמו בלי מקור. אני אומר דבר שהוא מביא אותו, בהתחלה היה דבר פלא, אבל אחרי שראיתי את המקורות בפנים, הדבר מובן ביותר. ישנה גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא במסכת ברכות, שבשעה שמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הרני נא את דרכיך. מבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות כיצד אתה מנהיג את העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא יכול להראות לך איך אני מנהיג את העולם. למה? כי לא יראני האדם בחי. אין אפשרות לדעת את ההנהגה שלי ולהישאר בחיים. אין אפשרות כזאת. אומרת הגמרא, אני מקריא גמרא, גמרא פלא, ברכות זין עמוד א', תניא משמי דרב יהושע בן קורחה, כך אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כשרציתי לא רצית, עכשיו שאתה רוצה אני לא רוצה. שמעתם פעם גמרא כזאת? אומרת הגמרא, אמר משה, אומר ריבונו שלם, תגלה לי איך אתה מנהיג את העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, כשאני רציתי אתה לא רצית, עכשיו שאתה רוצה אני לא רוצה. אתה יכול להבין כזה גמרא? מה זה, נקמה? נקמה? אז לא רציתי, עכשיו שאתה... אני מבקש, התשובה היא לא. מה יש כאן? רבי יהושע בן קורחה. רבי יהושע בן קורחה בפרשת כי תיסו, על הבקשה של משה רבינו, אומר רבי יהושע בן קורחה, לא עשה יפה משה שהסתיר את פניו. משה לא עשה יפה שהסתיר את פניו, כשהקדוש ברוך הוא קרא לו בסנה. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. שאילולי הסתיר פניו, היה מגלה לו הקדוש ברוך הוא, מה למעלה ומה למטה, ומה שהיה ומה שעתיד להיות. היה משה רבינו לומד את כל מה שהיה עברו ב-6,000 שנה. והיה יודע למה צדיק וטוב לו, למה צדיק ורע לו, ולמה רשע וטוב לו. היה יודע את כל הנהגת הקדוש ברוך הוא בבריאה, הכל. ולא הייתה לו שאלה למה זה אני וזה עשיר, למה זה חולה וזה בריא, ולמה הוא מצליח עם הילדים וזה לא מצליח עם הילדים. היה תשובה להכל. משה רבינו שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות לו, מה עשה?
ויסתר משה פניו, אמר ריבונו של עולם, אני לא רוצה לדעת, לא רוצה לדעת איך אתה מנהיג את העולם, לא רוצה. אומר הספר עץ יוסף, זה לא עונש. אמר לה הקדוש ברוך הוא, כשרציתי, היה אפשרות בעולם טהרה, שיכלת לקלוט ולקבל את הכלים, להבין את הנהגתי בעולם. אבל היום, שהיה חטא העגל, ירדה כזה זוהמה לעולם, שגם אם אני רוצה לגלות לך, אני לא יכול. כשרציתי לגלות לך, אתה לא רצית. אז היה שעת את רצון, שיכלתי לגלות לך את הנהגת הבריאה. עכשיו שאתה רוצה, זה כבר מאוחר. כי העולם מזדהם בחטא העגל, שרק אחד יחיד ומיוחד יכול לקבל את זה. זה אתה, משה רבינו. למה? הרף ממני ואשמידם, ואעשה אותך לגוי גדול. כי אתה היחידי שלא היית פה. אבל כשירדת לכאן אחרי החטא, העולם הזה כבר מזוהם, שאני לא יכול להגלות לך, לא יכול להסביר לך איך מתנהגת הבריאה. עד כאן דברי המדרש, דברי רב יהושע בן קורחה עם הביאור של עץ יוסף. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר אוזניים לתורה, יסוד אדיר ביותר. נדב ואביהו, מה? אני עכשיו מגיע לזה. נדב ואביהו עולים להר. נדב ואביהו מוזמנים לעלות להר. נדב ואביהו יודעים שבשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות למשה רבינו, משה רבינו סירב לראות, ויסתר משה פניו. עולים להר, אומרת התורה, ויחזו את האלוקים. ויחזו את האלוקים, הם הסתכלו להביט ולהתבונן בהנהגותיו של הקדוש ברוך הוא. כאן הוא לא לקח אותם. הם לא מתו באותו יום. למה הם לא מתו באותו יום? כי עכשיו להבין את אורחותיו של הקדוש ברוך הוא זה עוד לפני חטא העגל. אז הם התבוננו ויחזו את האלוקים, אבל היה כאן חיזיון של מידת האלוקים, מידת הדין, איך היא פועלת בבריאה. אבל זה נעשה מתוך אכילה ושתייה, ויאכלו וישתו. רבותיי, עדיין לא הגיעו לקבל כלים. הם עדיין לא קיבלו את ההנהגה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אמרו נדב והביאו, זה שהקדוש ברוך הוא לא מגלה לנו, בגלל שמשה ואהרון עדיין חיים, והם לא רצו לקבל. אם הם חיים והם לא רצו לקבל, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה להעביר לנו כשהם בחיים. אז מה הם אמרו? מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג? אז אני ואתה נוכל לקבל את ההנהגה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. למשה רבינו כשביקש הרי נינה את כבודך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? אומר לנו רבנו, הרב סורוצקין בספר אוזניים לתורה, אומר העץ יוסף, כי עכשיו ירדה כבר זוהמת העגל. עכשיו כבר אין. אומרים נדב ואביהו, אבל עומד להגיע היום, שהקדוש ברוך הוא עומד לחפר על חטא העגל. מה? יבוא זהב שבמשכן, ויחפר על הזהב של העגל. יבוא ויקל משה, ויחפר על קהילת אהרון. יבוא זהב הכפורת, ויחפר על הזהב של העגל. פירוש הדבר שהמשכן עומד להיות כפרה על אבון העגל. אם המשכן יהיה כפרה על אבון העגל, אולי עכשיו נוכל להתבונן ולראות את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה הם עשו? הם הלכו ונכנסו לפני ולפנים, וחיכו שהשכינה תרד. בשביל מה? להתבונן בשכינה, לחצות בה, כדי לראות האם הם מבינים את הנהגת הקדוש ברוך הוא בעולם, כדי להגן על עצמם שחס וחלולה לא ייפגעו ממידת הדין. מה הם עשו? לקחו קטורת. מה עושה קטורת? קטורת עוצרת את המגפה. בשעה שבעדת קורח מתו,
מה נצטווה משה רבינו? לקחת מכתב ולרוץ בין המתים ובין החיים, והתעצר המגפה. אז מה הם עשו? לקחו כתורת כדי לעצור חס וחלילה, אם תהיה מגפה, לעצור את המגפה. אז מה היה הרצון שלהם? הרצון שלהם היה לטפס כדי להבין את הנהגת הקדוש ברוך הוא בעולם. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם זו הנהגה שמשה רבינו רצה אחרי העגל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו לא. לפני העגל הוא רצה לגלות למשה. אמרו נדב ואביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו? ואני ואתה. למה אני ואתה? כי רק שנינו בעם ישראל מסוגלים לעשות את זה. לצורך זה, אתה יודע מה הם עשו? אמרו נדב ואביהו, שמשה רבינו נגמר מעמד הר סיני, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא חוזר הביתה. ואתה פה עמוד עמדי, אתה עכשיו פרוש מענייני העולם הזה. לכולם הוא נתן לחזור הביתה. שניים אמרו, אם ככה אנחנו בכלל לא מתחתנים. נדב ואביהו, אחד האבונות שחזל מונים, מה הם אומרים? שלא נשאו נשים. למה לא נשאו נשים? אמרו, אם משה רבינו צריך להיות פרוש, אנחנו עומדים לקבל את ההנהגה. מי שרוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, לדעת את אורחותיו, לא יכול להיות נשוי. אז מה הם עשו? לכן הם לא נשאו נשים. רבותה, אתם יודעים מה היה האבון שלהם? האבון שלהם היה כי הם רצו לטפס גבוה מדי, יותר ממה שיכולת הקיבולת שהייתה אצלהם. רבותיי, הבנו מה החטא. נוכל בעזרת השם להביא סיפור. המגיד מדובנה נכנס לגאון מבילנה. כך ראיתי כתוב. איפה כתוב? אני לא זוכר, אבל ראיתי כתוב. נכנס המגיד מדובנה אל הגאון מבילנה. ואמר, רבי, תן לי ברכה. נו, איזה ברכה? תברך אותי שיהיה לי את היצר הרע שלך. כך ביקש המגיד מדובנה והגאון מבילנה. איזה יצר הרע יכול להיות לגאון מבילנה? מי שלא אוכל ולא שותה ויושן שעתיים ב-24 שעות. וכל פעם חצי שעה. נו, איזה יצר יכול להיות? אומר, רבי, תברך אותי שאני אקבל את היצר הרע שלך. אמר לו, אוי ואבוי לך אם תקבל את היצר הרע שלי. שאל אותו המגיד מדובנה, מה איזה יצר יש לך? מה היצר? נכון, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. מה יש לך? אמר לו, אתה יודע מה היצר שלי? היצר שלי הוא לטפס למקומות שאסור לטפס. להגיע למקומות שאסור להגיע אליהם. כאן היצר אומר לו, קח, תסתכל, תבדוק למעלה, למעלה. והוא, אני בולם את עצמי. נדב ואביהו טיפסו למעלה. הם רצו לדעת את אורחותיו של הקדוש ברוך הוא, אומר האוזניים לתורה. אומר רבי יהושע בן קורחה, הקדוש ברוך הוא רצה לגלות למשה, והוא סירב לקבל. כולם רואים את השכינה ונופלים על פניהם. נדב ואביהו רואים את השכינה, נכנסים פנימה עם שתי מחתות עם כתורת כדי לראות את השכינה. חזרו על מה שהיה במעמד הר סיני, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. כולם נופלים על פניהם והם עומדים זקוף. הם אומרים, אנחנו רוצים ללמוד את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. ותצא אש מלפני השם. האש יצא מבית קודשי הקודשים, במקום שאליו נכנס הכהן הגדול אחת בשנה. משם יצאו שתי שלבות של אש ונכנסו להם בתוך הנחיריים. ללמדך את מדרגתם של נדב ואביהו. בדרך פשוטה, העבירה הזאת אצל נדב ואביהו, אצלנו היא מצווה. אם אפשר לומר כך בדרך צחות. למה יש לנו שאיפות? מה השאיפות הגדולות שיש לנו? להתבונן? במה? עוד שעה של תורה, עוד 10 דקות של תפילה, עוד קצת יותר צדקה, עוד שמירת העיניים, עוד שמירת הפה. אלה השאיפות שאנחנו רוצים. אנחנו שאיפות להבין את מהלכיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו נמצאים כאן בארציות שלנו. השאיפות שלנו הם מה? להתרומם עוד טיפה. השבח להתרומם עוד טיפה הוא השבח שהקדוש ברוך הוא משבח אותו, אומר הזוהר. דוד המלך אומר בתהילים, בסוג עליו אתה תשבחם. הקדוש ברוך הוא משבח את הגלים. למה? הגלים מתרוממים, עולים למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד לכם. למה הם רוצים לעלות למעלה? אומרים הגלים, בשעה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למטה,
בעבר היה מצב שרוח אלוקים מרחפת על פני המים, הכל ריחף על פני המים, הקדוש ברוך הוא ריחף על כל המים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפריד מים עליונים ממים תחתונים, הוריד למטה את המים, גאו המים בבחייה. ריבונו של עולם, איפה אתה שם אותנו? אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אפסה אתכם, שמחת בית השואבה, כל קורבנך במלח תמלח. המים לא נרגעו, מה הם עושים? בסוג עליו אתה תשפכם, מגיעים לחוף, הופ! מתרוממים למעלה, כל הזמן רוצים עוד. אדם רוצה להתקרב אליך, הקדוש ברוך הוא משבח. אבל להתקרב יש מידה. מה המידה? המידה היא, אל תנסה לטפס למעלה מהדרגה שלך. נדב ואביהו בגדולתם, מספר 3 ו-4 בהנהגת עם ישראל, רצו להתרומם מעל הדרגה של מוישה רבינו. אומר הספר אוזניים לתורה, סוף כל סוף, עם כל זה שויסתר משה פניו, כי ירא מהביטה אל האלוקים, בחר בו הקדוש ברוך הוא להיות נותן התורה. הוא לא אמר, רציתי לגלות לך, לא רצית, אני בוחר עכשיו בארון הכהן. לא, הוא נשאר, לא רצית, לא קרה כלום, לא תדע, הנהגה של הקדוש ברוך הוא תמשיך להיות מוסתרת. אבל הוא אומר, המנהיג שנשאר המנהיג של עם ישראל, היה משה רבינו. לכן, הדבר הראשון שאומרים חז"ל, בהקריבם אש זרה לפני השם, מה הם עשו? רצו להעלות טיפה יותר למעלה. נו, אסון, עבירה. עבירה כזאת ממיתים אותם עכשיו. אומרים חז"ל, הפופסים שלהם נטלו מסיני. החשבון נשאר פתוח עוד משם. ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו. שם זה עוד היה. שם הם כבר רצו לטפס למעלה מהדרגה של משה רבינו. אם הקדוש ברוך הוא השאיר את משה רבינו כמנהיג של עם ישראל, למרות שהסתיר פניו, מה העבירה הראשונה שאומר רש"י? מה בהקריבם אש זרה לפני השם, שהורו הלכה בפני משה רבם? יש כאן רבה, יש משה רבינו, הוא הרבה שלכם, אתם רוצים לעשות פעולות, תשאלו אותו. רבותיי, העבירות שלהם בדרך צחות, אלה מצוות שלנו. אני תמיד אומר, היה מסופר על אחד האדמו"רים, שהלך לתשליך, הלך לתשליך בערב בראש השנה. גמרו את התפילה, הוא ניגש לתשליך לנהר. גמר לומר, הוציא את הכיסים החוצה. מה הוא אמר? ותשליך במצולות ים. והוציא את הכיסים החוצה. יש מנהג להוציא את הכיסים, לזרוק את העבירות. עמד שם חסיד אחד, איפה שהרבא זורק את העבירות עם ניילון. כל מה שהוא זרק, אומר, רבא, ישר לפה, אומר. ישר לסקית. ולא, מה קרה לך? מה קרה, אומר, רבא, תאמין לי, העבירות שלך, אני עושה מזה מצוות. תן לי את הסחורה. מה שאתה זורק, הוא אומר, אני לוקח. ישנם עבירות של גדולי ישראל. דק מן הדק עדי נבדק. נדב ואביהו רצו להתרומם, להבין את אורחותיו של הקדוש ברוך הוא. נטבעו ונלקחו מן העולם. אומר משה רבינו, יודע אני שהם גדולי ממני וממך. אין בהיסטוריה דבר כזה שאדם יושב שבעה על עצמו. אין בהיסטוריה דבר כזה, שבוע לפני שמת יושבים על השבעה. על מי? על נדב ואביהו. אהרון יושב, אלעזר ואיתמר יושבים, ושני הנפטרים יושבים שבעה על עצמם. איך, מה? שבעה על זה שרצו להתרומם גבוה מדי. אדם מת בגלל עבירות, על זה בן אדם מת. הם מתו על מה? על שרצו להתקרב לקדוש ברוך הוא יותר מדי. על זה יושבים שבעה עוד לפני העבירה. זה לא מוות טבעי, זה לא מוות רגיל, זה מוות שעליו יושבים שבעה, ומפתח אוהל מועד לא תשאו שבעת ימים. בראש השנה זורקים את כל העבירות לתוך הנהר, אבל ברוך השם, עכשיו מגיע פסח. מה עושים בפסח? עושים מים שלנו, מאותם נהרות ששאבו, מאותם מעיינות, עכשיו שואבים את העבירות בחזרה. אמרו רבותינו, מה שזרקנו בחודש תשרי מיראת העונש, מגיע חודש ניסן, אנחנו שואבים את זה מחזרה, בגלל אהבה שיש לנו קדוש ברוך הוא בחודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, מתחילים ברוך השם, שבת מברכים חודש ניסן, שבת פרה, אומר המשנה ברורה, כל קריאת פרשת פרה נועדה, שנתפלל הקדוש ברוך הוא שיעזה עלינו מים טהורים, ונזכה כולנו לבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.